שלום לכם, אנחנו 5 על 5 במכון הישראלי לדמוקרטיה, 5 שאלות ב-5 דקות למספרי 5 בכל המפלגות. שלום לך יוליה מלינובסקי, מספר 5 בישראל ביתנו. היי, שלום, שלום. שאלה ראשונה, איך תרצי יותר מכל שיזכרו אותך בסיכום הכנסת הקרובה? כבן אדם. כבן אדם שיש לו רגשות, שהוא מחויב לעבודה שלו, שרואה בזה שליחות ועוזרת לאנשים, וכן מצליחה לקדם דברים שהם חשובים ועל סדר יום, ולא בפן אישי כמובן, אלא באמת עשית משהו ואזרח הרגיש יותר טוב. אזרח כפרט, אזרח כחברה. עם איזה נושא היית רוצה להיות מזוהה? אני כבר המון שנים מטפלת בנושאים שקשורים לדת ומדינה. אני יושבת ראש שדולה בנושא דת ומדינה בכנסת. אני גם פיתחתי כבר מומחיות בנושא. אני חושבת שזה סלע המחלוקת, שזה הדבר הכי חשוב, ואנחנו חייבים לחולל שם שינוי, כי זה בעצם משליך על הכל, גם לכלכלה, גם לחברה, גם לפוליטיקה. בהקשר הזה, שאלה שנייה, משבר הקורונה חשף חולשות של המדינה מול ציבורים מסוימים, יש הרבה ביקורת על היחס לציבור החרדי, הערבי, מה היית משנה? מה צריך לעשות עכשיו? אנחנו חייבים לחזור מדינה אחת. הקורונה חשפה לנו אמת מגילה לפרצופנו, מה שאנחנו כל הזמן ידענו, אבל שאתה בא ומעיז לבקר משהו במגזר החרדי אורתודוקסי, אז אתה מיד אנטישמי. זאת אומרת, אסור לך לדבר על זה, מיד שמים עליך קלישאות, הקורונה חשפה הכל. יש לנו מדינה בתוך מדינה, והחוקים הם לא חוקים, והכנסות הם לא כנסות, אנחנו חייבים לשבור את הדבר הזה, ואנחנו חייבים לחזור לזאת מדינה אחת, עם החוקים, עם הכללים שהם לכולם, וגם כן את הסיפור של הנדבק עם ועדת החריגים חשפה לנו את זה בצורה בלתי רגילה, מה שקורה שם, ולהגזיר את העסקנים החרדים שלקחו את הנושא המדינה בידיהם למקומות שלהם. בואי נדבר על תקציב המדינה, איפה היית מתעדפת יותר, ובעיקר על חשבון מה, מאיפה היית מקצצת בתקציב הקרוב? קודם כל, אני דוגלת בגישה מאוד ברורה, שמדינה חייבת לדאוג לכמה סוגי אוכלוסיות, למבוגרים, לילדים ולאנשי חסרי ישע, חולים, נכים, מי שלא יכול לטפל בעצמו ולדאוג לעצמו. מאיפה הכסף שתקחי? זה סדרי עדיפויות. אז בעיניי, עדיף, לא שעדיף, חייבים לתקצף נכים, חייבים לתקצף אנשים עם כל מיני בעיות, וכן, גברים צעירים חזקים חייבים לעבוד. כל אחד מאיתנו חייב לקחת אחריות על עצמו. אז אנחנו חייבים לשנות סדרי עדיפויות בתקציב. מאיפה? על חשבון מה? גם אני מאוד בעד מה זה לקצץ? לבטל את הסיפור הזה של הקצבאות האברכים. אפשר ללמוד, כמו כל סטודנט, גם תורה ולעבוד. זה אין פסול בין שני הדברים. גם נושא של הקצבאות הילדים, אני גם כן כאימא לילדים, אני מקבלת קצבאות הילדים, אבל זה הפך להיות לאיזשהו מפעל מאוד מאוד גדול, ואנחנו חייבים לקצץ שם, אנחנו חייבים לעודד שאנשים יצאו לעבודה, יפרנסו את עצמם, ואנחנו בצד שני חייבים לדאוג לחינוך, לרווחה ולבריאות. ואנחנו חייבים להתקדם לשאלה הרביעית, האם את בעד פיקוח חיצוני על החלטות של הכנסת והממשלה? מי שמפקח, אתה בטח יודע את זה, מי שאמור לפקח על החלטות הממשלה זה הכנסת. בזמן האחרון זה השתבש. ממשלה ממש עושה הכל ולרוקן את הכנסת מהתוכן. קודם כל צריך להגזיר את הכוח לכנסת, לחברי הכנסת, לוועדות הכנסת, כי אנחנו יודעים, כל מה שבממשלה סגור ומסוגר ותחת חיסיון, בכנסת הכל פתוח, וזה בעצם מאוד מאוד מפחיד אותם. אז זה בעצם האיזון, הוא הופר בזמן האחרון. אם נחזור לאיזון הנורמלי הזה, אני לא רואה מה זה פיקוח. מה, כנסת נוסף נעשה? ותני לנו לסיום, דבר אחד שהיית עושה כדי, בשינוי שיטת הממשל, כדי לצאת מהבוץ הזה ולא להגיע לבחירות חמישיות? שני דברים. קודם כל, הגבלת קדנציות לראש הממשלה. אני מאמינה בזה בכל ליבי, ניסיתי לקדם את זאת מכנסת ה-20, גם לראשי רשויות וגם לראש הממשלה כמובן, כי השלטון זה לא טוב. שלטון בכל כך הרבה שנים זה לא טוב, ודבר שני זה נושא של בית משפט לחוקה,
כי אנחנו חייבים להפריד דת ממדינה. זאת אומרת, דת מפוליטיקה, לא ממדינה, מפוליטיקה. בגלל זה אנחנו צריכים גוף משפטי חזק, שזה בית משפט לחוקה, כדי לבדוק שם את כל הנושאים הכבדים, כל השאלות הכבדות. יוליה מלינובסקי, מקום חמישי בישראל ביתנו, תודה רבה לך שהתארחת אצלנו. תודה רבה.